היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. היום עשיתי את הלוק הזה, רק לא רק, אוקיי, זה שקר. כמעט רק ממוצרי קיקו, מהרבה מוצרי קיקו שיש לי לפחות. אם אתן לא חדשות פה, אז אתן יודעות שאני בשנה ללא קניות. מה שאומר שלמוצרים שקניתי ברומא לפני יותר משנה, בינואר שנה שעברה, אז המוצרים שאני משתמשת בהם כבר זמן מה, ומאוד מאוד מרוצה מהם. ואם אני אתכן לראות את המוצרים, איך משתמשים בהם, כאילו את ההדגמה, איך עסקתי את הלוק הזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מהפנים, אני אשתמש בקונסילר הרגיל שלי של קולורפופ כי אין לי קונסילר של קיקו, אבל יש לי את הפודרה הזאת של קיקו, זאת ה-Invisible Touch. אני בטוחה שמוכרים אותה בארץ, לא הייתי בחנות שלהם כי אני לא קונה כלום השנה ואני לא אכנס לחנות ממתקים, אבל אני ממש אוהבת את הפודרה הזאת ואני אקבע איתה את הקונסילר. אז אני שמה קונסילר במקומות הרגילים, אני שמה בזוויות הפנימיות מסביב העיניים, מסביב לאף איפה שיש לי את מומיות, טיפה במרכז הסנטר כי אני רוצה להאיר בעצם את כל החלק האמצעי של הפנים שלי, וטיפה באזור הלסת איפה שיש לי פיגמנטציה קלה. אז אני כבר אכין את הפודרה, אני לא משתמשת בזה, זה מרגיש לי לא היגייני במיוחד כי אני לא כל כך יודעת איך לנקות את זה, ויש פה מין סטופר כזה, ואני פשוט אוציא ישירות מהמיכל. אפשר כזה, אני מקווה שאפשר לראות, אפשר פשוט להוציא לשוליים. מהבחינה הזאת, האריזה הזאת מאוד נחמדה, אני אוהבת כאילו את הצורה שלה, אני פשוט לא משתמשת בספוג, אז כאילו אם זה היה מכסה רגיל, זה היה אפקטיבי מבחינתי באותה מידה. אני משתמשת במברשת של Real Techniques כדי לטשטש את הקונסילר, זאת הסקלפטינג ברש. וכמובן ברגע שאני מגיעה לעיניים, כרגיל, אני קודם כל מטשטשת את הקונסילר בעין אחת, ואז ישר מפדרת, ואז עוברת לעין השנייה, כי אני חושבת, כאילו על עצמי אני מוצאת שזו השיטה הכי טובה, שהקונסילר לא ייכנס לי, לא יתקבע בתוך הקמטוטים. אז אני אתחיל בעין אחת, ואני משתמשת במברשת של Juvia's Place, וואו, זה אף ישירות לתוך העין שלי. ומה שנשאר, אני קצת מקבעת את שאר הפנים. זה טיפה מטופש, כי יש לי עוד מוצרי קרם, אבל התחלתי כבר, אז אני אמשיך. הפודרה הזאת היא מאוד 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 כלילה, והיא די מט. אז אם אתן אוהבות פודרות יותר מהירות, או פודרות עם כיסוי, או משהו כזה, זה לא זה. אבל אם אתן רוצות פודרה כלילה, שהיא כמעט בלתי נראית על האור, והיא כן סופחת שמנוניות, ולא רק שהיא סופחת שמנוניות, היא גם כאילו מייצרת מראה מט לאור, שאני אישית מאוד אוהבת את זה מתחת לעיניים, כי יש לי שקיות עיניים גנטיות, וכל דבר שהוא טיפה מחזיר אור, הוא קצת מבליט את זה, אז לי היא מעולה. אז יש לי שני מוצרי קרם נוספים לפנים, לפני שאני עוברת להפקות. יש לי את ה-Sculpting Touch בגוון 201, זה קרימי סטיק קונטור, ויש לי את הסטיק הילייטר, זה במהדורה מוגבלת מהארקטיק הולידיי שהיה בינואר שנה שעברה כשהייתי ברומא, אבל אז עוד לא היה לנו קיקו בארץ, אבל זה, אני בטוחה שזו פורמולה זהה לסטיק הילייטר הרגיל שלהם, פשוט גוון טיפה אחר, וזה כאילו מין גוון שמפניה ממש בייסיק ביץ', אז כאילו אני לא רואה את הגוון הזה כאיזשהו דבר וואו, פשוט אהבתי אותו, בגלל שזה היה קולקציית חורף כזאת שכבר נגמרה, אז הוא היה בסייל, הוא היה קצת יותר זול מההיילייטרים בסטיק הרגילים שלהם. רציתי לנסות את הפורמולה, ואני כן אוהבת אותה. אז בשני אלה אני אשתמש. אני אתחיל מהקונטור. זה קונטור שהוא טיפה חם, הוא קצת יותר ברונזרי כזה. והוא טיפה כהלי, אז אני לא שמה המון. אני לא שמה הרבה על האף, כי אני לא מרגישה שאני רוצה לחטב את האף או משהו כזה, אבל אני כן חושבת שברגע שמניחים איזשהו גוון כלשהו על הפנים, אז כמה שהוא יהיה ביותר מקומות על הפנים, ככה זה יראה טבעי יותר. ואני מדברת על מוצרי פנים, אני לא מדברת על צללית או על אודם כמובן, אבל למשל סומק, אז אני שמה גם טיפה על האף, טיפה על המצח, טיפה על הסנטר, והיילייט, כמו שאני שמה גם באזורים הגבוהים פה וגם באף וגם בגבה ודברים כאלה, אז כאילו אני מאמינה שזה ככה גם לגבי קונטור וברונזר, שפשוט צריך, כאילו עליי לפחות, אני אוהבת שזה משולב בצורה שהיא קצת יותר אחידה על הפנים, וזו הסיבה שאני שמה על האף, אפילו שיש לי
אף כפתור, וכאילו אין לי יותר מדי מה להתעסק איתו. אם אתן שומעות כל מיני דברים, אז אורי, חבר שלי, עושה כלים במטבח, והוא שומע כזה פודקאסט נורא מצחיק, אז הוא מצחקק לו שם, ויש גם את הרעשים של הכלים עצמם. כמו שאתן רואות, זה מתשתש מאוד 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 בקלות, אפילו שהאור שלי עכשיו הוא טיפה על הצד היבש. כן. אז זה יוצר חיטוב רך כזה, וגם טיפה מחמם את הפנים. אני חושבת שזה היה מוצר מעולה. בחורף אני יותר משתמשת בקונטור סטיק שלי של ריהנה, שהוא אגב גם קצת יותר יקר, כי הוא פשוט בגוון קל יותר, ובקיץ אני כן אוהבת גוון חם יותר. את ההיילייט אני פשוט לוקחת עם האצבע, ואני טופחת אותו במקומות הגבוהים, וזה בסיס מעולה להיילייט אבקה שאני תכף אשים. אפשר לראות שלבדו הוא נותן גלו ממש עדין, אני לא יודעת, יכול להיות שיש להם גוונים אחרים של המוצר הזה באריזה השחורה הרגילה, שהם קצת יותר אינטנסיביים, פחות אינטנסיביים, בטח יש להם ורודים ודברים כאלה, וברונזה יותר, וכאילו, יש עוד גוונים מן הסתם, אבל אני יכולה להעיד על הגוון הזה, שהוא נותן תוצאה מאוד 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 טבעית. ובאמת בימים, למשל בקיץ, או אפילו סתם בחורף, אם כאילו בא לי איפור סופר קליל כזה, שנראה כמו הגרסה הטובה יותר של עצמי, ולא נראה כמו איפור. כי הרבה פעמים אני מתאפרת ובא לי שיראו כאילו את הסומק, שיראו היילייטר סגול וכן הלאה, וזה נותן פשוט תוצאה כזאת ממש גלוי, טבעית, ניטרלית, זה גם הנה גוון שמפניה באמת סופר בסיסי. אז אני אישית אוהבת את זה, וראיתן מאוד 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 קל לטשטש, פשוט טיפה תפיחות, וזה עושה את העבודה. לסומק, אני אשתמש בסומק האפוי הזה. זה גם מהקולקציית חורף ההיא, אבל זה פורמולה מעולה. אני משתמשת במברשת קטנה של אלף, ואני, כן, שמה את זה על תפוחי על החיים. זה גוון הפרסקי כזה, ויש לו כן איזשהו גלוו. ומה שנשאר על המברשת, אני שמה קצת על האף ועל הסנטר. זו פורמולה מהממת, ואם יצא לכן לראות צמקים אפויים שלהם בקולקציות רגילות או בקולקציות מיוחדות, אז אני ממש ממליצה על הפורמולה הזאת. זה אפשר לראות, זה מין כזה, יש לו גלו סטני וזה פיגמנטי, אבל קל לטשטש את זה. פשוט מוצר באיכות ממש טובה. וההיילייט שאני אשתמש זה ההיילייט הזה, במהדורה הרגילה, קוראים לזה Glow Fusion Powder Highlighter. זה גוון 01, הוא נראה ככה, הוא לא נראה כמו משהו, אבל זה איכשהו הפך להיילייטר האהוב עליי. אני פשוט אראה לכם, הוא נותן גלו כל כך כל כך יפה. ונכון, יש לי כאילו בסיס עכשיו של היילייטר קרמי, אבל לא בהכרח צריך בסיס איתו. כאילו אלה מוצרים גם נפרדים שעומדים בזכות עצמם, בעיניי. אבל אני חושבת שבמצלמה לא ממש רואים את זה, אבל הוא א', לא מדגיש טקסטורה של האור, אז אם יש לכם צלקות אקנה, או יובש, או פשוט נקבוביות יחסית גדולות בכל מיני אזורים, ואתן קצת מתבאסות שאתן שמות היילייטר וזה כאילו, והאור נראה פחות טוב, אז זאת אופציה ממש טובה להיילייטר שלא מדגיש טקסטורה, אבל הוא, כאילו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, הוא פשוט מהמם בעיניי. פשוט נראה יפהפה. זה גם, כאילו, אין בו טיפת נצנצים, הוא פשוט גלו, אבל הוא כן נראה כזה רטוב, ואפשר לבנות אותו, אפשר לשים מעט ממנו, לא יודעת, הוא פשוט מהמם בעיניי, וזה ההיילייטר הרגיל שלהם, במהדורה הרגילה, אז זה המוצר שאני סופר ממליצה עליו. אני אשים את הספרי המקבע שלי של קאט וון די, אין לי ספרי מקבע של קיקו, אני בטוחה שיש להם, פשוט אין לי, כאילו, פנים מלאים עם מוצרי קיקו, ומי שלא חדשה פה במיוחד יודעת שאני עושה שנה ללא קניות. אז אלה לא מוצרים שקניתי במיוחד בשביל הסרטון הזה, זה מוצרים שפשוט אני משתמשת בהם כבר מעל השנה, מינואר שעבר, ואני פשוט אוהבת אותם אחד אחד. למעשה היו מעט מאוד מוצרים של קיקו שאני לא אהבתי מספיק כדי להמשיך להשתמש בהם, ובשלב מסוים כזה או אחר הם עברו הלאה לחברות ואחיות ודברים כאלה. קירבתי טיפה את המצלמה ובואו נעבור לעיניים. יש לי שתי צלליות סטיק של קיקו, אחת בגוון 28, שהיא מין בז' כזה, אבל יש לה כן איזשהו נצנוץ, ובזה אני משתמשת כפריימר.
וגוון 31, שזה מין כחול סגלגל כזה, שבה אני אשתמש כדי ליצור את הלוק הצבעוני. אני אתחיל מהצלילית 28, ואני באמת אשתמש בה כפריימר כדי לנטרל את כל מה שהולך לי מסביב לעיניים. בהנחה ראשונית היא נראית מט, אבל תאמינו לי שהיא לא. היא פשוט, יש לה מין נצנוץ כזה שהוא יוצא בעיקר כשמטשטשים אותה. מקווה שאפשר לראות. זה מין ברק זהוב כזה. בעיניי זה מאוד מחמיא, ופשוט אם אתן הולכות על מראה שהוא כולו מט, 100% מט, אז זה לא יהיה בסיס טוב. אבל גם אם חלק מהצלליות שלכן מט, אז אני חושבת שזה עדיין בסיס טוב. והוא כן משאיר את את השמנוניות של האפפיים במינימום. כאילו, זה כן מתפקד גם כפריימר בעיניי. אני עוברת על הצללית 31, ואני הולכת לעשות מין לוק, אתם תראו. אז היא מאוד כזה בוהקת, ואני הולכת להניח אותה בעיקר בקו הריסים. ואני אתשטש. היא מברשת פלאפית, אבל טיפה תחוסה. בזווית החיצונית, לא עשיתי את זה כל כך טוב כרגע, אבל אני רוצה למשוך את זה כלפי חוץ. ואני ממשיכה לבנות את זה עוד ועוד, עד שאני מקבלת את הגוון הרצוי. בעיקרון זה לא צללית שכל כך צריך לבנות אותה, אבל אני רוצה מראה שהוא כן כזה מטושטש. הגוון הזה יכול להיות טיפה פאצ'י, אם לא נותנים לו, לא יודעת, אם לא משחקים איתו טיפה, אז זה משהו שצריך לשים לב אליו. לא ניסיתי עוד גוונים חוץ מהשניים האלה, אז אין לי עוד המלצות או דיס המלצות או משהו כזה, וגם זה לא שאני בהכרח לא ממליצה עליו, אני פשוט שמתי לב לזה בשימוש עם הגוון הזה. ועכשיו אני אעשה איזושהי הנחה סופית, שאותה אני לא אתשטש. מוג'ו, תארי לעשות ראשים. כן, אז זה הלוק. אני אעשה את זה זריז גם בעין השנייה. אז שמתי מסקרה. אין לי מסקרה של קיקו כבר, הייתה לי אחת עמידה במים, אבל הריסים שלי לא אוהבים מסקרות עמידות במים, זה גורם להם פשוט לנשור, זה חונק אותם, אני לא יודעת מה, כאילו לא רק של קיקו, כל אחת עמידה במים, אני שמתי לב לזה בדיעבד, אז הפסקתי להשתמש בה, ואז התלכלכתי בטירוף מהמסקרה שאני כן משתמשת בה של קטריס. זו המסקרה הזאת, הגלם אנד דול. היא סבבה, היא פשוט טיפה כבר על הצד היבש, כאילו זאת ספציפית, כי היא משתמשת בה כבר כמה חודשים. כן, אז אני מחכה שהסיטואציה הזאת תתייבש ואז אני אעיף את זה, אנסה כמיטב יכולתי. אז אני הולכת לקחת את ההיילייטר ולשים אותו בזווית הפנימית. זאת מברשת צלליות של אסנס, ואני מנסה ממש לבנות אותו כי אני יודעת, אני בהירה, הוא בהיר, זה כזה קצת בלתי נראה, כי זה בסופו של דבר לא צללית. הילייטר זה משהו שהמטרה שלו זה שהוא יראה טבעי על האור ושכאילו מפוזר כזה. אז כאילו יחסית אפשר לבנות אותו, אבל זה לא איזה צללית טובה לזווית הפנימית. אבל רציתי לשים אותו בכל זאת, כי הוא הבסיס שלי בעצם לדבר הבא שאני אעשה. אז אני אשתמש באייליינר הזה, זה אייליינר זהב, זה גם מהקולקציה היא. את זה ספציפית אי אפשר להשיג כבר, אבל הם כל הזמן יוצאים עם ליינרים כאלה. כאילו, זה פשוט יותר עדות על הפורמולה ועל, לא יודעת, הגוון הזה שאני אוהבת, אבל אני הולכת בעצם לעשות כזה נקודות ולתחום ממש רק את הזווית הפנימית. כי זה מה שבא לי. והנקודות השתלבו לי טוב עם הצללית קרם הראשונה ששמתי. יש לה איזשהו משהו זהוב כזה. זה כאילו על הצד העדין, אני מודה. לא מאוד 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 רואים את זה. חושבת שאני גם אגלוש טיפה לצללית הכחולה, כדי שקצת יותר יראו את זה.
וזה נמרח, כמובן. טוב, מה אני אגיד לכם? אני אוהבת את זה. אני אשאיר את זה ככה. ניתן לזה שנייה להתייבש. אני אעשה בינתיים את הגבות, אז יש לי את העיפרון גבות הזה, קוראים לזה Eyebrow Sculpt. זה בגוון 06, שזה הגוון הכי כהה, ויש לזה מברשת מהצד אחד, ואת הקצה המשולש הזה מהצד השני. בואו נחשוף את הגבות שלי. זה לא הדבר הכי הכי מדויק, אבל אני מוצאת שיחסית נוח לעבוד איתו. משהו כזה, יחסית טבעי, שוב, הגבות שלי די מוסתרות רוב הזמן. לקינוח אני אשתמש בשפתון הזה. זה שפתון Velvet Passion Matte Lipstick בגוון 330. אני לא יודעת אם Velvet Passion זה השם של הגוון או השם של הליין הזה, נראה לי זה הליין דווקא, וזה מין קורל כזה מהמם. כאילו, הוא ממש ממש יפה. לא יודעת מה איתכם, אבל היא לוקח איזה 4 שעות למרוח ליפסטיק. טוב, אני אנקה את השיט מהעיניים שלי ואחזור. אז זה הלוק הסופי, כמעט לחלוטין ממוצרים של קיקו. לגבי הניקיון, פשוט השתמשתי בכזה מברשת ריסים וטיפה גירדתי אחרי שזה היה יבש לחלוטין. זה הטריק. זהו, אז אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, תעשו לו לייק בבקשה, זה מאוד מאוד עוזר. ואני אשמח לשמוע מכן בתגובות, כמו תמיד. אז אני מקווה שנהנתם. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.